זה מרקו, יש לו מוטו אחר בחיים מרוב האנשים שקיימים מהם. בוא רגע, הבטון נשאיר אותו לאנשים אחרים שיחסימו את העולם שלהם. אני אתן לי ירוק, נסתדר איתו. כמה אתה גולש, תגיד לי? אתה גולש עדיין כמו איזה ילד בן 15 שגילה אתמול את הגלישה? ועשינו ילדות יפה מאוד בנחל ובשובר, וככה למדנו לשחות, לגלוש, לדוג, ולאט לאט נהיינו כמו טרזנים. סלאק. יודע מה הוא עושה, יודע לרדת גלים גבוהים, אמיץ, יודע לעשות צינורות, מחזיק את עצמו טוב מאוד בגל. הוא חלק מכל הסצנה של הגלישה, אבל מהחלק הטוב שבה. זה אני יכול להגיד על מרקו. הופעה של 30 שקל פה זה של מיליון. האג. חומרני הוא... אין לו הרבה. והוא כל כך עשיר, והוא עושה מה שהעשירים עושים, והוא חושב הרבה יותר טוב מהם. זה קצת קשה לפעמים להיות כזה, לצאת מהמסגרת הזו, אבל מצד שני אתה אומר פאקינג, הוא מרוויח חיים, הוא פרי. אני חושב שאין לי אצבעות לספור כמה פעמים מרקו תפס לי גל בכל שנה. אני חושב שזה מגיע לכמה עשרות טובים, אבל מה זה תפס? תצחק איתו אחרי שנייה ותגיעו שתכם למעלה, ואז אגיד לך, הנה, זה שלך, תראה את זה, תעשה. גם אם אתה תרד לו גל, הרבה פעמים הוא יגיד לך, תמשיך גם, הכל טוב, בוא רגע. מרקו. אם כולם ייקחו קצת ממרקו, החיים שלהם יהיו הרבה יותר קלים ויפים. ואם בא לכם להתמסחר, תתמסחרו, אבל לשמור על הטבע, חבר'ה. אוהבים. Peace, love and rock and roll. בוא רגע. סקלק.